שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. אנחנו עדיין במבחן מפמ"ר, תשס"ו. יש לנו פה נושא של סדר פעולות חשבון, ובואו נראה איזה תרגיל יש לנו. חצי כפול 20 פחות 20 כפול חצי, כל זה בתוך הסוגריים, שווה. אז יש לנו כללים לסדר פעולות חשבון, שראשית פותרים את מה שיש בתוך הסוגריים. ועוד משהו שאנחנו יודעים, שכפל וחילוק קודם לחיבור וחיסור. אז בואו נראה מה אנחנו עושים פה. אמרו לנו ראשית לפתור את מה שיש בתוך הסוגריים, אז 20 פחות 20 כפול חצי, מה אני אפתור קודם? מי יודע להגיד לי? יפה, מי שאמר את הכפל צדק. כי למה? למה נפתור קודם 20 כפול חצי בתוך הסוגריים? יפה, כי כפל וחילוק אמרנו קודמים לחיבור וחיסור, ויש לי כאן גם חיסור. אז את החיסור אני אפתור, מה? יותר מאוחר, יפה. 20 כפול חצי, מי יודע כמה זה 20 כפול חצי? זה שווה 20, אני כותבת 20 חלקי 1, כפול חצי, שבר כפול שבר, קודם מכפילים את מה שיש במונים, ואחר כך מכפילים את מה שיש במכנים. אז זה שווה ל-20 חלקי 2. וכמה זה 20 לחלק ל-2? 10, יפה. אז כאן כתוב לי 10. עכשיו יש לי תרגיל, חצי כפול 20 פחות 10. עדיין יש לי סוגריים, אתם רואים? ועדיין יש לי גם את הכפל הזה. אז ראשית, פותרים את מה שיש בתוך הסוגריים. בואו נפתור. 20 פחות 10, מי יודע להגיד לי כמה זה? יפה, מי שאמר 10, צדק. יש לי שוב תרגיל, 20 כפול 10, שווה. אז כמו שעשיתי 20 כפול חצי, חצי כפול 10, חצי כפול 10, שווה לחצי כפול 10 חלקי 1, 1 כפול 10, מכפילים את המונים, מכפילים את המכנים, זה שווה ל-10 חלקי 2. כמה זה 10 חלקי 2? יפה, 5. אז התשובה היא 5. זאת התשובה שלנו. יופי, נעבור לתרגיל הבא. מה הוא אומר לנו? חמישית ועוד 1.8 לחלק ל-2. אין לנו פה סוגריים, אתם מוזמנים לעצור עכשיו את הסרטון ולנסות להקליט, לנסות לענות בעצמכם על התרגיל הזה, לפתור אותו בעצמכם לפחות. אז אנחנו יודעים שכפל וחילוק קודם לחיבור וחיסור, נכון? וכאן יש לנו חיבור. פה יש לנו חילוק, אז מה קודם למה? מי יכול להגיד לי? יפה, החילוק. אז אני אקח את מה שכתוב לי פה ואחלק את זה. 1.8 לחלק ל-2. אני כותבת את זה בצורה כזאת, 1.8 לחלק ל-2, ובשביל להיפטר מהנקודה העשרונית, אני אכפיל את המונה ואת המכנה באותו מספר. מי יודע להגיד לי באיזה מספר אני אכפיל כדי להיפטר מהנקודה העשרונית? באיזה מספר אני צריכה להכפיל את 1.8 כדי להיפטר מהנקודה העשרונית? נכון, ב-10. אבל אז אני אצטרך להכפיל גם את המכנה ב-10. מי יודע להגיד לי למה? יפה, מי שאמר 10 חלקי 10 שווה ל-1, זה נכון, ואז מה? כל מספר שמוכפל ב-1 הוא המספר עצמו, אז זה לא משנה לנו את השבר. מי יודע להגיד לי כמה זה 1.8 כפול 10? אני משאירה את זה בצורה כזאת, ואני לוקחת את הנקודה העשרונית ומעבירה אותה ספרה אחת ימינה. נכון? הנקודה העשרונית תהיה עכשיו פה. 18.0 זה כמו לכתוב 18. אז זה יהיה לי 18, ו-2
כפול 10 זה 20. ועכשיו אני יכולה מה לעשות? יפה, אני יכולה לצמצם ב-2, נכון? גם את המונה וגם את המכנה אני מחלקת ב-2, ואני מקבלת 18 חלקי 2 זה 9, ו-20 חלקי 2, מי יודע? יפה, 10. אז במקום 1.8 לחלק ל-2, כתוב לי פה בעצם חמישית ועוד 9 עשיריות. אני רוצה כאן לכתוב מכנה משותף, אז המכנה המשותף שלי יהיה 10. 5 נכנס ב-10 פעמיים, אז אני צריכה להכפיל את זה בפעמיים. 10 נכנס ב-10 פעם אחת, אני אכפיל את זה ב-1. 2 כפול 1, ועוד 1 כפול 9. וזה יהיה שווה לי, 2 כפול 1 זה 2, 1 כפול 9 זה 9, 2 ועוד 9, 11 חלקי 10. מי יודע להגיד לי כמה זה 11 חלקי 10? זה שווה ל-11, כן, הנקודה העשרונית היא כאן, לחלק ל-10 זה הזזה של הנקודה העשרונית ספרה אחת שמאלה, נכון? וזה יהיה שווה לי ל-1.1. זאת התשובה. 1.1. תשובה? יפה. ואנחנו סיימנו בעצם, אז להתראות לכם בשיעור הבא.